דברים, מה דין תרומת כליה? תרומת כליה, אין כל השאלות האלה. רק שאלה אחת, הסתכנות בשביל חברו. לא תעמוד אדם רעך, האם אדם חייב להסתכן? לכאורה לא. חייך קודמים לחיי חברך. ככה כתבו הרבה פוסקים. אבל יש ירושלמי על ריש לקיש, אמרו שהחכם הזה שבוי, אמרו אפשר להכין לו תכריכים. אמר ריש לקיש, אני הולך להרוג או להרג. בסוף ברוך השם הרג, הציל אותו. אז מה עם הכלל שאמרנו חייך קודמים לחיי חברך? תרצו הפוסקים, חייך קודמים, אבל לא ספק חייך. אולי יש לקיש יהרג, אולי לא. אבל הרב השני ודאי שיהרג. לכן ודאי דילה דוחה ספק שלו. הרב ציודה הוא נוטה לדעה שחייב להסתכן. מאמר למצוות הארץ, נתיבות ישראל, קי"ח, צריך להציל לחברו, ומה שמובא שם בגאות מימוניות בבית יוסף ובכסף משנה מירושלמי, שגם כשיש ספק סכנה למי שבא להציל, מחויב הוא לעשות בשביל הצלה של מי שנמצא בוודאי סכנה. והעירו עצמה במלכת חינוך שהראשונים הפוסקים לא הביאו זה. ואומנם לא נמצא במקורות רז"ל דבר נגד זה. במנחת חינוך העיר ממה שספק סכנתו של מציל נדחה מפני ודאו של ניצל, וכתב שיש לקבל בהמה לדברי הירושלמי. הרי זה גם ממילא בכלל הדברים של החיוב להציל, הוא מתרץ הקושה. למה זה לא כתוב בפירוש בראשונים? כתוב טובע בנער, או ליסטים באים עליו, או חיה רעה באה עליו. אז זה מובן מאליו שהוא נסתכן. זה מסוכן כל אלה. הוא אפילו כתב הרמב״ם, כתוב בגמרא, טובע בנהר, הרמב״ם טובע בים, שחשש סכנה הוא יותר גדול. וגם הרמב״ם הוסיף שלוש מילים, אם יכול להציל, אם יכול להציל ולא הציל, עובר על לא תעמוד. נו בוודאי אם הוא יכול, ואם הוא יכול מה השאלה. אלא אומר, הנה, לומר שאין לך אלא תנאי אחד להיפטר, שאינו יכול להציל. אז הוא מעריך בזה בקשר לגיוס לצבא למלחמת השחרור. עכשיו, אבל גם הפוסקים שהוא לא צריך להיכנס לספק סכנה, הם מודים שלא צריך להגזים. הרב יוסף תשובה בחווה דעת, כן, הרב אומר מעשי. אגב, יש שלוש סכנות בתחומת כליה. א', סיבוכים אחר כך, ב', ניתוח מסוכן, ג', אולי הוא יאבד את הכליה שנותרת לו ואז הוא בבוץ. הרב יוסף כותב, לא להגזים, כן לתרום כליה. זה סיכון אפסי. בזמנו, כשהוא כתב את זה, הסיכון היה 5%. עכשיו הסיכון הוא באמת אפסי. מצווה גדולה, לתרום כליה, ויש ארגון, מתנת חיים, תרומת כליה, מצווה גדולה. אתה רוצה לתרום כליה? מי לא רוצה לתרום כליה, ירים יד. ידעתי. כך עושים תרגילים מלוכלכים.
אה, אתה לא רוצה. יש דברים אחרים שאפשר לתרום לך, עם כבד, ונראה לי... לא כל הכבד, חתיכה של הכבד. גם ריאה. גם ריאה. אם יש לו הרבה ריאות, הוא יכול לתרום ריאה. נכון. כן, כן, זה לא... בימינו הרפואה התפתחה מאוד. טוב, לתרום לגוי לא חייבים, הרי אין מצווה מדאורייתא לעשות צדקה לגוי. אבל מפרנסים, אני אקום, אם אני ישראל, רחם אבל כל מעשיו וכולו. אבל דבר כזה, זה לא בולט, זה נדיר וכן הלאה. שאלה הבאה, מדוע אומרים תחנון בכל ששת ימי המערכה של מלחמת ששת הימים מלבד יום ירושלים, שלים, האם יש מקום לא לומר תחנון? אני לא יודע, זה הפעם ה-20 שאני קורא את השאלה הזאת היום. כנראה מישהו חשב על הרעיון הזה, מכיוון שאנשים לא אוהבים לומר תחנון, אז זה מצא חן ביניהם. יש אומרים תחנון כל פעם שיהיה פטירה של איזה רב גדול. אם זה ככה, אפשר לא לומר תחנון אף פעם. אפשר לומר תחנון וכל הוא לא יודע אם ימציא את זה. נכון, היו 6 ימים, נכון? 6 ימי ניסים. אבל הרבה ניסים יש, לא, מה, כל פעם שיש נס, לא נגיד תחנון. אז אותו דבר מלחמת השחרור. היו ניסים הרבה יותר גדולים מלחמת השחרור. המלחמה החלה ביום העצמאות, נגמרה בכסלו. אז לא צריך לומר תחנון חצי שנה. במלחמת יום הכיפורים היה סיכון עצום. אז גם לא לומר תחנון. בסדר. אז זה נאמר, חבר'ה, לא להגזים. כן. ביום פטירת צדיק, אדרבה, צריך לצום, כמו משה רבים. אבל אומרים, את צדיק עשה תיקון בעליונים, וזה זה... אני יודע מה, זה דברים לא ברורים, כל הדברים. למה לא אומרים שהצדיק הוא יותר גדול במיטתו? כי כשהוא בגוף שלו הוא מובל, עכשיו הוא לא מובל, אז ההשפעה מגיעה לכל מקום. חוץ ממשה רבינו, שצמים מי שיש לו כוח, כי זה עצוב שהוא עליו. והוא עדין לא נתאבל מעכשיו, כי הוא הרוויח. כמו שראיתי אחד, בא לניחום אבלים, אומר שטויות. תראה, הבן שלך שמת, יותר טוב לו שם. שאל אף אקדח, אני אומר לו, אתה רוצה שיעשה לך יותר טוב? האם שיטת הרב קוק זצ"ל מבוססת רק על קבלת הרמ"א ואריז"ל, או שיש בה גם מקבלה נבואית דוגמת הרב אבולעפיה? קודם כל, אני לא יודע אם הרמ"ק הוא ממקורות הרב קוק. עיין מקורות בסוף הספרים שרשם הרב ציודה בסוף אורות האורות, ורשם הנזיר בסוף אורות הקודל, ועוד ועוד. אנחנו לא פוגשים את הרמ"ק. רבי משה קורדוברו, אבל מישהו היה ענק שבענקי ענקים, אבל אי אפשר לדמות לארי. בסידור הגר"א, איפה שמסתיימת הפילוסופיה, מתחילה קבלת הרמ"ק. ואיפה שמסתיימת קבלת הרמ"ק, מתחילה קבלת הארי. פילוסופיה, רמ"ק, ארי. ארי זה עולם אחר לחלוטין מאשר הרמ"ק.
לא זוכר. הרמק הלך לשיעורי הארי שהגיע לצפת. יכול להיות. הרמק, הוא מסכם כל השיטות. של כל המקובלים, של כל הזוהר, וזה וזה. והארי הוא מכריע. אמרו, הרמק זה כמו גמרא, הארי כמו שולחן ערוך. טוב. עכשיו, לגבי עצם השאלה. האם זה מבוסס על קבלת הרמק והארי, ובמיוחד הארי, או יש קבלה נבואית? ברור שיש קבלה נבואית. יש ברב קוק יותר ממה שיש בארי. אז איך הוא ידע כל זה? הוא ידע כל זה על ידי גילוי. נבואה אין בימים. אלא גילוי, רוח הקודש. אף על פי שיש לפעמים השתמשו בביטוי נביא, אפילו בתוספות רבי עזרא הנביא, בסדר, זה מליצה. כוונה גדול, קדוש, רוח הקודש. אבל רוח הקודש יש. עיין ספר שערי קדושה של רבי חיים ויטל, תלמידו של אריז"ל, הדרכה איך להגיע לרוח הקודש. מידות טובות, מידות טובות, יותר עליונות, יותר עליונות, רוח הקודש, זה כבר תמצא לבד, כשהגעת לפה. הוא אומר שכל הדורות יש רוח הקודש. וגם רוח הקודש יש מדרגות. יש גילוי אליהו. יש גילויי מלאכים, יותר גבוה גילויי נשמות, הרבה מדרגות ברוח הקודש. כמו שבכל דבר יש הרבה מדרגות. אז הרב קוק, ודאי היה לו רוח הקודש. הוכחה א', איך, מאיפה הוא יודע כל הדברים האלה? אז רגע, הוא יותר גדול מאריז"ל? שדברים שאריז"ל לא כתב, הוא כן כתב? זה כבר תקפו על זה את הרמח"ל. איך אתה מדבר על דברים שאריז"ל לא דיבר? אם כן, זה גאווה, רמות רוחה, שקר וכו'. שאל אותו רבו, רבי ישעיהו בסן, זה נמצא באגרות הרמח"ל, קושיה טובה. איך אתה אומר דברים שאריז"ל לא אמר, אתה יודע יותר? לא, כל מה שאני אומר גם אריז"ל ידע. אבל לא הגיע הזמן לגלות. עכשיו הגיע הזמן לגלות. עכשיו אין אריז"ל, עכשיו יש אני, זה מה יש, אז אני מגלה. אז גם מה שהרב קוק מגלה, אריז"ל ידע, אבל לא הגיע הזמן לגלות. כל דבר יש זמן. עכשיו, איך אנחנו יודעים? אומר דברים. הרב קרול, הרב של כפר חסידים, אומר, אחרי שזכינו לעולת ריאה, התחלה, שהרב קוק כותב על הקורבנות, ומה קורה בבית המקדש, ומה דברי סודות עצומים על קורבנות, הוא כבר לא יכול להסתיר שיש לו רוח הקודש. וגם רב אחד שאל אותו, מול היום, האם לרב יש רוח הקודש? האם לרב יש גילוי אליהו? הוא אמר, גילוי אליהו דרך השכל. יש כל מיני גילוי אליהו. יש גם גילוי אליהו דרך השכל. זה לא נכון. היה לו גילוי אליהו פנים בפנים. אבל הוא אמר את זה בגלל ענווה. מהר"ל, הוא אומר שעירובין, י"ג, מ"ג, בישיבה למדו משהו, שבת, ובישיבה אחרת למדו אותו דבר. איך זה יכול להיות? אליהו הנביא הבהיר, מכאן הוכחה שאין תחומים למעלה מעשרה. יש עמודים, קופץ, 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 או ספינה גבוהה עשרה טפחים. הוכחה. אם כן, אליהו הנביא שמע בישיבה הזאת, הביא לישיבה אחרת. אני לא מבין. הוא היה פה בישיבה, הקשיב, הגיע לישיבה השנייה, אמר, שלום חבר'ה, אני אליהו, רציתי לומר, בוקר טוב אליהו. ודאי שלא. אלא אומר המהר"ל, הרבה פעמים אדם מחדש דברים והוא לא יודע שזה בא לו מאליהו. הוא לא יודע. זה בלתי מודע. והרב קוק מתאר הרבה. אפשר לקבל אורות הקודש כערך א', איפה יהיה? מתאר הרבה.
איך יש לו גילוי אליהו, ואיך יש לו גילוי מלאכים, הוא מתאר. אמנם הוא לא אומר אני, ברור, אבל אנחנו יודעים, הרבה פסקאות של הרב קוק, יודעים שהוא כותב על עצמו. אבל הוא ענב, אז הוא לא רוצה לומר שזה הוא. עמוד קסמכר, חלק א', ההופעה כשריד הנבואה. מה שמעניין, זה סימן קלמ"ח. קל לזכור, קלח. נקודות. היה דילוג. ספיחי נבואה הנה צומחות. אתם יודעים מה זה ספיחים? תבואה, נופלים גרגירים, צומחים ספיחים. אין היום נבואה, אבל יש ספיחי נבואה. ובני נביא מתעוררים. רוח הנבואה הולך ושד בארץ. מבקש לו מפלט. דורש לו גיבורים. מלא עיזוז וקודש. הם ידעו לכלכל. דבר, האמת למיטה יגידו. יספרו איך נגלה להם דבר השם. לא ישקרו ולא יחניפו את רוחם באמונה יוציאו. ככה הוא אומר. כמובן, הוא אומר על עצמו. אפשר לשבן, קבל שמונה קבצים. קובץ ד', אולי יש לי פה. שמונה קבצים, קובץ ד', יש. קובץ ד', זה המקור. י' ז'. ואקשיב. ואשמע מתוך מעמקי נשמתי, מתוך רגשי לבבי, כל אדוני קורא. ואחרד, חרדה גדולה, הככה ירדתי, כי לנביא שקר, השקר אהיה, לומר השם שלחני, ולא נגלה אליי דבר אדוני, ואשמע כל נשמתי אומר, אומר, ספיחי נבואות אינם צומחות. אז יש פה נקודות שהרב קוק ציווה לנזיר לדלג על השורות האלה. כשהנזיר היה מלמד את זה, הוא היה אומר למה? למה הוא לא רצה לקבל נבואה? למה? חבל, לא רצה לקבל נבואה. אז הנה, ויש פה הרבה מאוד פסקאות. מידת גילוי אליהו, עמוד קל"ו. טוב, מה שחיפשתי, אז נזכרתי סימן קל"ח. יש ספר של הרמ"ח, של הרמח"ל, קלח פתחי חוכמה. אז קל לזכור, סימן קלח. עמוד קסמ"ח. ההופעה כשריד הנבואה. הופעה זה רוח הקודש. רוח הקודש הופיע בבית מדרשי. כל פעם שהלב דופק דפיקה רוחנית באמת, כל פעם שרעיון חדש וצילי נולד, הרינו מקשיבים כמו כל מלאך השם דופק. נוקש על דלתי נשמתנו, מבקש שנפתח לו פתחנו, למען יופיע אלינו בכליל הדרום. בכל מה שנפגשהו ברוח יותר משוחרה, בלב יותר טהור, ברגש יותר איתן ונערץ, בחשק יותר פנימי ורציני, לאהבת היותר נשגב, היותר מכובד ומרומם, ככה המון נשמות מעוצלות אלינו יופיעו, ויזריח בנוגהו את חשקתנו. גילוי נשמות יותר גבוה מגילוי מלאכים. גילוי מלאכים מכינים גילוי נשמות. באגרות הרמח"ל, כן. בא אליהו הנביא, לימד אותו ייחוד. לימד אותו ייחוד, ובייחוד הזה זכיתי לגילוי נשמות. ומסענו ומתננו עם העולם הרוחני, האובייקטיבי.
אומרת, זה לא דבר פסיכולוגי, זה על אמת. ילך הלוך ויתקדש. ויחסים ילכו ויתחזקו. ההרגל יפעל עלינו ליישב דעתנו במנוחה ובסילות הדעת, ובכישרון ההופעה, השריד, מגדולת הוד הנבואה, יחל לפעם אותנו ויביא לנו בכנפיו מרפא. אולי זה הזיות? בטוחים נהיה מכל הזיה, מכל רישה, מכל שקר שאפשר לדמיון להליב אותנו בהם. אם נחזיק בחזקת עץ החיים של תורת אבות, שומרים תורה כראוי, בנועם מוסרה, לומדים מקיימים דברי מוסר כראוי, במצוותיה ופקודיה בכל אורחות החיים, ביחסינו הנאמן לאדם הכללי, כלומר גם באופן כללי הוא בן אדם, למשפחה, לאומה, לחיים, כל משאלותיהם, אם הוא אדם נורמלי וכולו. פרק הבא. גמרנו את היצירה, או נפסקה אצלנו באמצע, התעיף אינך בו בינינו, אף לא הקרוב, ומרומים עלה, ונפשנו נדעמה. אז הוא מתאר בריחות, שם הוא כותב, ההופעה, שריד הנבואה, ובשמונה קבצים שדולג, הוא מביא שזה הוא, והוא מתאר בריחות, איך קוראים כל הדברים האלה. זה מודפס פה באורות הקודש בלי רמז שזהו, אבל אנחנו יודעים שזהו. עכשיו רוח הקודש שורה על משהו. קודם צריך ללמוד אריזל, לדעת את האריזל בעל פה מראש עד סוף, אחר כך על זה חל רוח הקודש. משל למה הדבר דומה? הרב זל מסביר. אני אומר משל, יש גשם מרווה, אבל אתה צריך לסלול נתיב לגשם, אחרי זה המים יתפזרו לכל עבר, אלא זה מסלול, תר להוביל מים. אז השכל הלימודי הוא סולל מסלול שרוח הקודש יוכל להופיע שם. אגב, מה שכתוב, בטוחים נהיה מכל דמיון. יש גויים שטוענים רוח הקודש יעניין אותם. הכל דמיונות ושקרים. כמבואר בספר ויליאם ג'יימס, פילוסוף אמריקאי, מפורסם, פסיכולוג. The Religious Experience, תרגום בעברית, החוויה הדתית לסוגיה. הוא מנתח את כל אנשים בעולם, נוצרים, מוסלמים, בודהיסטים וזה וזה וזה, מוכיח שהכל זה בעיה פסיכופתית. כל אלה היו פסיכופתים. עלינו לא מדבר. יש בפנים שלוש שורות. עם ישראל זה משהו אחר. זה מה שנקרא הזרם הפרגמטי. דברים פרקטיים וזה לא קשקושים. זה הכל הזיות, מה שיש אצלם. כשהיינו ילדים קטנים, אהבנו לעשות מעשה קונדס. הרצאה של הכומר לנצר אנשים. היינו נכנסים. אז הכומר דיבר, ראיתי אור. ראיתי אור גדול, אז היינו עושים, אז רטפו אותנו, זרקו אותנו החוץ. אז אתה רואה, גם מצווה, גם תענוג. ביזנס and pleasure. ובאת אחת, עושה מצווה, נפריע. וזה כל זה, או תרגילים, רמאות, או אנשים שהם לא בריאים בנפשם. אבל הרב קוק, אל תדאגו, היה בריא בנפשו, מצוי בענייני עולם הזה, הוא אומר מצוי בענייני עולם, בניגויים, בפוליטיקה, בכלכלה ובכל זה. אתה רואה שזה אדם נורמלי ולא הוזה. הבעיה, איך אני יכול לדעת?
זה שאלה כבדה. גם נביא. כדי לקבל נביא, אני צריך להיות בטוח שהוא נביא. אני בודק, בודק. אבל הנביא יודע שהוא נביא. מורה נבוכים, גם הוא בודק. אם הוא נביא או לא. והוא בטוח שהוא נביא. אם אברהם אבינו לא היה בטוח שהוא נביא, לא היה עוקד את יצחק. היה אומר, לא, זה לא יכול להיות דבר כזה, לא, לא. 100% בטוח. היה יכול להיות נביא. רמח"ל, דרך השם. שבראשית דרכו הוא לא בטוח. שמואל הנביא, השם קרא לו, בא אל רבו, אלי הכהן, הרב קרא לי? לא. הלך לישון, עוד פעם קורא. הרב קרא לי, בא לי, השם קורא לך. פעם הבא תגיד כן, כן. מעניין, השם דיבר אליו בקול של רבו. רואים? דביקות חסידית. השם מדבר אליו בקול של רבו. אבל אומר הרמח"ל, בהתחלה הוא לא ידע. הוא מביא דברי חז"ל. טירון בנבואה. הוא טירון, הוא לא גמר טירונות, הוא עדיין לא... לא, אבל זה בהתחלה. אבל על פי רוב נביא. לא, תמיד נביא, הוא תלמיד של נביאים, בני נביאים. והרבו הנביא מדריך אותו. זה נבואה, זה כן, זה לא, עצור, כן, סע, וכולו. שלא יתבלבל. גם לפני אברהם אבינו היו נביאים אצל הגויים. אם כן, שלא, אומר, לא יחשוש, לא יחשוד. שזה הזיות. אם הוא אדם נורמלי וכולו, אם זה קוס המחבב, איננו צריכים כלל להיות כבולים בכבלים החברתיים. באמת, החברה אומרת, מה אתה חושב, יש רוח הקודש, ואני גם זה. כבולים חברתיים שמחנקים את הרוח העליונה החופשית, שמחללים את הקודש. הבא מעולם העליון, מעלמא דחירו, אשר שם דרור נתן לשרפים, שרפים זה מחשבות, ברוב שרפיי בקרבי, חירות מוחלטת לשאיפה, חופש גמור נטיית הרצון ליצירה, וכגודל החופש, כן תגדל הקדושה כבית חוממו החיים, אני בשם אלוזה. התגלות היצירה, זה עמוד קופסה מרזיין. הנשמה יוצרת, דבר שעמוד קס"ח, דבר שאי אפשר הוא להפסיק את היצירה ממי שנשמתו יוצרת תמיד בטבעה וכולו, ולא שום עמל וגיגיה. קדיש צדיקים אמיתיים, קדישי עליון, הם בעצמיותם מתנסים מעל כל עמל ויגיה. זה לא כמו הצער, כיתה י"ב. חייב לכתוב עבודה, נעצר בעלי חיים, אוסף בו, אוסף בו, מדביק, מוריד. לא, הרב קוק לא ככה. הולך ברחוב, פתאום נוחתת עליו רוח הקודש. רץ, רץ, רץ הביתה, לוקח קולמוס, כותב, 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 כותב. לפעמים השטף היה כל כך חזק, הוא לא היה יכול לסובב את הדף. אז היה כותב בפינה, כזה קטן קטן צפוף, הוא גומר על השולחן. הנזיר היה עורך, חושב, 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 משלים. איך הרב יודע? אמר, הורב אומר לי. טוב, הורב אומר לו. כל רגע, עולמות חדשים, באים ומתיילדים. הנשמה יוצרת, שטף היצירה הנשמתית. מזלפת את שטפיה תמיד, מזלפת את הנשימה, את הנשמה, קרני אורה, זה בעמוד ק"ע. בכל רגע, דקה, מן הדקה, יוצרים. ק"ע ב', הנהרה הנשמתית. ק"ע ג', התגלות תדירית. הנשמה הוגה, פועלת וזה. ק"ע ד', קשב וחזון,
מקשיבים את כל שיח הקודש ממרומים, מתנוצצים כברקים. מורה נבוכים, בהקדמה, נבואה, תורת הברקים. נבואה זה ברק. פה זה לא נבואה, אבל זה ברק. כל חזון אשר יגלה, כל קורא הוא ממרומים. נאמר, אדם אחר כל זה, הוא עוד שואל אם היה לו רוח הקודש. אבל כמובן גם בריאות דברים בשכל, שהמשפט ארלוזורוב, מפקד המשטרה היהודית, אמר, איך הרב יודע שארלוזורוב רב מפשע? הוא אמר לו, ידיעות מלמטה וידיעות מלמעלה. ידיעות מלמטה, הכוונה הוכחות, שכליות, ניתוחים. אגב, אחרי 50 שנה תמיד נפתחים הארכיונים, הפתיעות של הבריטים נפתחו, מהו, הם ידעו שארלוזורוב חף מפשע, וכוונה האשימו אותו. סטפסקי. מה? סטפסקי. סטפסקי. רצח ארלוזורוב, אלא האשימו אותו כדי לסכסך בין הימין והשמאל בארץ. זה היה הכל תפור. הוא אמר לו, נכון, הוא חף מפשע, לא עשה כלום. היה לו רוח הקודש, שאלה יותר כבדה. האם לרב ציוד היה רוח הקודש? כי הרב ז"ל שפה, דיבר. הרב ציוד סודי, סודי, אף פעם לא אמר מילה על מה שקורה לו. אף פעם. עולמו הפנימי אף אחד לא חדר. עולמו הרוחני, עולמו של עבודת השם, הכל הסתיר. סודי לחלוטין. פעם מישהו שאל אותו, מה, איך הרב עושה את זה? אמר, הלוואי, אותי עזבו ותורתי שמרו. עזבו אותי, תלמדו. אולי הרב גרינוולד נלווה, הרב גרינוולד, הוא לא פה. הוא לא הגיע היום, הוא סודי, סודי. הרב סודה סודי. לא גילה רגשות, לא גילה מחשבות שלו, לא גילה כלום, אף פעם. קשה לדעת. לא יודע. כיוון שקשה לדעת, מסתבר שכן. תוכיחו שלא. תוכיחו שלא. לא יודע. לא רק הקודש. אבל אמרנו כבר, יש מדרגות ברוח הקודש. אמנם הרב ציודה, הוא היתק, המשך, עריכה של הרב קוק. אבל יש פה בו הרבה הרבה דברים שלא נמצא מצב הרב קוק. מחוברים, מקושרים, ממשיכים. אבל זה דברים חדשים לחלוטין. אור לנתיבתי. עמוד א', סעיף א'. אחרי יגנה זרון הקודש והסתלק מאיתנו אורו הטהור של מרון, מרן אבא הרב, הרי נקפרת משכבו, זכר צדיק לברכה, ובזה ראיתי ונתון אל ליבי להתאמץ סוף סוף לקיים מפעם לפעם מה שציווני בהערות ותביעות זירוזו הקדושות כמה פעמים לפני כמה שנים, לרשום כתוב בספר חידושי דברי תורה, בלכה ואגדה והגיוני דעת, דעה המזדמנים לי בעזרת השם. זאת אומרת, אבי מורי לחץ עליי שיכתוב חידושים שלי ולא כתבתי. עכשיו שואל על מרומים, אני תופס את עצמי. זה שנה אחרי שואל על מרומים. בעל אותך. מתי זה בעל אותך? זה עכשיו. חודש. סיוון. והוא נפטר באלול. לשם זה, הרי אני לוקח לי פנקס זה, הנשאר מעיזבון ירושתו, שהיה מוכן לכתיבת דברי קודשו, ונשארו דפים ריקים, ובעוונותינו הרבים לא זכו נלמלו, וכמה פעמים אמר לי לרשום דברי בדפים שנשארו חלקים
בפנקסאות כתיבותיו ולהעתיק מכתבי אגרותיי בתוך פנקסי עתקות אגרותיו הקדושות, ולא עשיתי לעשות כן בקביעות. ואף על פי שיהיו דברים לעניו, ואתה אקווה בעזרת השם לרשום בזה כמה זה אפשר ממה שהזדמן לי מתוך לימוד וקריאה, מתוך מחשבה והרגשה, ואף על פי שיהיו דברים פשוטים ולא חשובים, מכל מקום אתעודד בפקודת קודשו, ואשר הועיל בהוד חסדו לעודדני לפני הרבה שנים במאמרו של רשב"י. ראיתי בני עלייה, אני ובני מהם. כלומר, אמר רשב"י, ראיתי בני עלייה, זאת אומרת, אנשים גדולים, סוכם הם העמוד ב', והם מועטים. ככה הוא אומר על התנאים. אם יש אלף, אני ובני מהם. אם יש מאה, אני ובני מהם. אם יש עשרה, אני ובני מהם. אם יש שניים, זה אני ובני. אומר רשב"י. אומר הרב קוק לרב סיודה, אני ובני. זאת אומרת, הרב קוק ידע תיטב מי הוא, וידע גם את הרב סיודה מי הוא. ואחר כך, במאמר חז"ל, הרב קוק אמר לרב סיודה, כיוון שהגיע בנו של אדם לכתפו, הרי הוא כאחיו. כי כתוב שיעקב אבינו עשה סעודה לאחיו. איזה אחים היו לו? היה לו אח אחד, לא בדיוק אח של סעודה, אבל לא היה לו אחים. זה בניו. כיוון שהגיעו בניו לכתפו, הראש עד הכתף, קורא לו אחים. כלומר, הרב קוק אמר לרב סעודה שהוא אחיו, הוא במדרגה שלו. הוא מדרש רבה שלא לעשות עצמו תפילה, כאילו שעצמו עצם כך. אל תעשה את עצמך תפילה. אל תעשה את עצמך תפל אליי, אמר לו הרב קוק. יש לה ירך עצמית. אם ככה, משמע שגם הרב סעודה היה במדרגה דומה. רוח הקודש, אבל לא מה שאנשים חושבים רוח הקודש. הרב, איבדתי עיפרון, איפה הוא? בכיס השלישי. אז היה תלמיד ישיבת מרכז הרב, למד חברותה עם יהודי פשוט במחנה יהודה. יום אחד היהודי הפשוט אומר לו, מה כתוב בפנקס שלו? מה הוא דיבר עם אשתו אתמול במיטה? מה היה בבית? אמר הרב ציודה, נבואה חזרה. אמר הרב ציודה, תנועת ביטול. אחר כך עוד פעם הוא ב... הנה, הוא יודע כל מיני דברים. ביטול. אבל הוא חזר פעם שישית. הוא ראה שהוא מוטרד. תרשום מה שהוא אומר. רשם. אין פה לא תורה, לא עם ישראל, לא ארץ ישראל. ביטל. אז איך הוא ידע כל מיני דברים? אני לא יודע, הוא ידע כל מיני דברים, אנחנו לא יודעים. לא מעניין אותנו אינטואיציה וזה, לא יודע. אבל זה לא נבואה. זה שום דבר. הגאון מווילנה היה לומד עם תריסים מוגפים, לאור הנר, שבחוץ מה שקורה לא יטריד אותו. והיה אדם שטען שיש בו דיבוק. דיבוק, אז יבל. היה הרבה רעש תחת החלון, אז הוא חשש מפיקוח נפש, פתח את התריס, אמר הבן אדם, אליהו, מדברים עליך למעלה. אם תצווה עליי, אני הדיבוק, אני יוצא. סגר את התריס, המשיך ללמוד. לא, לא, לא התרגש יצר הנידה. אגב, באגרות צמח צבי, הרב סיודה מספר, הרב קוק, הוציא דיבוק.
והוא יגרת לרב חרלב. בסוף הוא אומר, לא בזה תפרפן. וכשהרב אימי סאטמר ביקר בארץ, הביאו עליו אדם, אמרו לי, יש לו דיבוק. הוא אמר, שילך לפסיכולוג. זה הסיפור. לא להתרגש. אז לא כל מי שמקשקש בזה, יש לו דיבוק. אף על פי שזה קיים, אנחנו יודעים בדיוק מה זה הדבר הזה. הקיצור, יכול להיות אדם שיודע כל מיני דברים, כן יודע, לא יודע. אין הוכחות מדעיות לכל הדברים האלה. כל מי שטוען, אחרי שהוא נחקר, עור ופרח. אבל יכול להיות. לא שוללים על הסף. טלפתיה. יש הרבה אנשים יש להם טלפתיה. הוא בחוץ, הולך למכולת, קונה לחם וחמאה, חוזר הביתה. אשתו למה קנית? טלפתיה. זה לא טלפתיה, הוא מכיר אותה. אין שום הוכחה שזה קיים טלפתיה. כל הדברים האלה, אין שום הוכחה. עד היום הזה. עליו מחקרים עצומים. זה חשוב טלפתיה. חיל הים, ארצות הברית, צוללת. אי אפשר לתקשר בגלים. נצרים על ידי המים. אפשר לזרוק אנטנה, אתה מופגז. אז אולי על ידי טלפתיה. שמו אדם בסירה, בספינה, בסוללת, אדם למעלה, העבירו את הדבר. אפס אפסים. כלום, אנשים שטענו שיש להם טלפתיה. המים. מה? המים היה חציצה. המים? כן. חציצה, מים, חציצה. אבל לי יש טלפתיה. כרגע אתם חושבים, איזה עוד דבר מעניין הוא יגיד. טעיתם. לא אגיד כלום. סימן שאין טלפתיה. טוב. יש אנשים כאלה ש... הם קוראים מחשבות, דברים כאלה. הם אומרים מהקד הזה שיבוא, ואז אומרים לו מספר פלאפון שלו, וכל מיני דברים עליו. זה לא קשה. אחד רוצה לקבל ברכה מהרב. נרשם. פצחן במחשב, יודע את הפרטים עליו, מעביר לרב. או, לפעמים ישירות נרצה לרב. בחדר הסמוך יש פצחן, מעביר לו באוזני המידע. בסדר? אם זה מעניין אותך, עיין בספר נר ראשון לילה. כל זה מבואר שם באריכות. אגב, גם אצל הגויים יש כל הדברים האלה. ולסיום, איך קוראים לזה? מייסרה. טלפון, כן? הלכתי, חברה אמרה לי ללכת לרב לקבל ברכה. בוודאי טוב. חדר המתנה אומרת הרבנים 600 שקל. אמרתי, 600 שקל זה המון. וברכה זה לא המון. אני לא עובד, אני יודע. 300 שקל. סעקה עליי הרבני, 600 שקל. נכנסתי, הרב ראה אותי, עשה... אמרתי, מה קורה? אני לא יכול לומר. נתקל בפחד, כמעט נחנק, אמר, תחזרי שבוע. שבוע לא ישנתי. אחרי שבוע באתי על הרב, הוא אמר, את תמותי השנה מסרטן. נזקפתי בפחד. מה אפשר לעשות? אם תיתנו לקרן שלנו מיוחד, נעשה תיקון, 400 שקל לחודש, במשך 10 שנים. כמה זה יוצא? 400, כפול 12, כפול 10? 50,000. ואם את עושה, את מתחתנת תוך 3 חודשים. אז... היא הלכה, הביאה צ'קים דחויים, טלפנה אליי, אמרה לי, והיא חתמה על חוזה איתם. שהם מתחייבים, של הסרטן, והיא מתחייבת איזה זה. אמרתי, הכל שטויות במיץ, תבטלי את כל הצ'קים. אבל הבטחתי וחתמתי, תבטלי את כל הצ'קים. אבל ראיתי שהיא מוטרדת. אמרתי, בואי לישיבה, נעשה לך התרת נדרים.
קראתי לרב נחשון, ועוד רב שהיה הרב ארגמן, עשינו לה אתרת נדרים. הייתה מאושרת. אגב, אחר כך אמר לי, הרב נחשון, צריך לתבוע אותו במשטרה, אמרתי, אי אפשר, זה לא בלתי חוקי. הרב השני אמר, ולא צריך אתר הנדרים. למה, נא, תעשה לה טובה. אמרה, תודה, תודה. אמרתי, לא, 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 לא. את משלמת לכל אחד מאיתנו 1,000 שקל. התפוצצה מצחוק. אמרתי, ניצחנו. טוב, עד כאן מעשה רב.